סבא אהרון מדבר, אנחנו כולנו מסתובבים עם הכיסא ויושבים יפה ומקשיבים, כי לסבא יש לנו הרבה דברים שהוא יכול ללמד אותנו, אדם מבוגר עבר הרבה בחיים שלו והוא יכול ממש ללמד אותנו. ליה, תרים שם את המצות שאני רואה על הרצפה, אסור שזה יהיה על הרצפה, תזרוק את זה בכבוד, כן, לא, זה לא חמץ, כן, יפה, טוב. אם זה חמץ, זה מסתיר לך, אין לך כאן, כן. אני אומרת מה קרה, זה לא, כן. איך מוציאים? טוב זה? אוקיי, עכשיו רואים. אני אומרת איפה אתה? בסדר, בבקשה. אתה יכול להתחיל ואני אצלם. בסדר. ילדים, אני אף פעם לא הרציתי, אז תסלחו לי אם אני קצת מגמגם פה שם. קודם כל, אתם יודעים מה זה עלייה? עלייה, מה זה עלייה? לעלות לארץ. אני צריך לספר איך עליתי לארץ, נכון? כן. אז היה קוראים לזה עלייה. עלייה באו לארץ מכל מיני ארצות. מכל מיני ארצות, זה נקרא מזרח התיכון שאנחנו נקראים מזרחיים, ואחר כך באו אשכנזים, שנקרא אשכנזים מאירופה, גרמניה, צרפת, וכל מיני ארצות הם נקראים אשכנזים, אנחנו נקראים ספרדים מזרחיים. באנו מתימן, ממצרים, מפרס, פרס בעברית קוראים לו פרס, אבל בשם שלהם זה איראן. זה נקרא איראן. באיראן, בתחום המדינה שלחה סוכנים, שליחים מהסוכנות היהודית בכל מיני ארצות, שיסביר ליהודים שהנה יש לנו מדינה, גם מדינה שמתרחשו פה לצעדך את הארץ, אנחנו קיבלנו את הארץ, קמנו מדינה, תבואו לארץ. באיראן היו הרבה ערים קטנים, גדולים, בכל מיני מקומות היו קהילות. 50 משפחות, 200 משפחות, 1,000 משפחות, ערים גדולות היו הרבה, וקטנים כמו אשדוד, כמו